גם פה. עכשיו תקשיבו, אני פה עם חבר שלי אילי. אילי, תגיד שלום. שלום. ועם סתיו, אנחנו ראינו פה קבוטופס, ואנחנו הולכים את כל הזה. הנה קבוטופס, הוא כאן. אז אוקיי, נראה לי הוא ימינה. או שהוא ימינה או שהוא ממשיכים ישר. וואי, ואנחנו חייבים את הקבוטופס הזה? רגע, רוצים להתפצל? מישהו המשיך עד השביל פה? אילי, תמשיך אתה פה. אתה הולך שם. לא. אני גם ישר. לא, אני ישר. אילי, לך לשם. טוב, אנחנו מתפצלים כדי להשיג את הקבוטופס. הוא האחרון אצלי! הוא האחרון! אוקיי. וואו, קבוטופס הוא נדיר. הוא ברח! אני מתקשר לאורי. ו-11, אצלהם זה יותר, אצלהם זה 925, אבל יש לי עוד קבוטו, אז זה לא חדש. יש לי קבוטופס כבר, אז אני לא כזה מתלהב ממנו. הלו, שלך איזה חלש. אני לא כזה מתלהב ממנו, ותפסתי את הקבוטופס. וואו. גם אני. הוא אחד הנדירים זה הכי מתיש. פרקת, סטונג'. אוי. הוא ענה לך. גם לנו. הלו, אורי. אורי, תפסנו קבוטופס!